וברכה, לי קוראים אליעזר איזיקוביץ', ואנחנו ממשיכים את הסדרה שבה נעקוב אחר הרעיונות והתכנים של פרקי אבות. אני רוצה ברשותכם להתמקד היום במשנה השנייה מתוך פרק ד' של פרקי אבות. וזהו לשון המשנה. בן עזאי אומר, הוי רץ למצווה קלה כלחמורה, ובורח מן העבירה, שמצווה גוררת מצווה, ועבירה גוררת עבירה, ששכר מצווה מצווה, ושכר עבירה, עבירה. את דברי בן עזאי במשנה הזו יש להבין כהמשך לדבריו במשנה הקודמת. במשנה הקודמת גילה לנו בן עזאי שמי הוא הגיבור? הכובש את יצרו. אבל איך כובשים את היצר? בשביל לכבוש את היצר צריך להכיר את דרכי הפעולה שלו, את המנגנונים שבאמצעותם הוא מכתיב את סדר היום שלנו. ואחד מהדרכים שבהם היצר הרע פועל זה בכך שמשכנע אותנו שמעשים שליליים הם בעצם מעשים חיוביים. הוא לוקח את העבירות ועוטף אותם במעטפת כביכול חיובית. הוא מסביר לנו שכדאי לנו לנהוג בצורה כזאת או לפעול בצורה מסוימת, לא חס ושלום במטרה לעשות עבירה, אלא במטרה לעשות מצווה. ולכן נדרשת מאיתנו התבוננות ותשומת לב. אנחנו צריכים להבין שהיצר הרע הוא לא גורם פסיבי שמחכה שניפול לתוך הבור. הוא מהווה גורם אקטיבי, הוא מחפש אותנו, הוא רודף אחרינו, הוא מנסה לצוד אותנו בתוך הג'ונגל של החיים. ולכן לא מספיק להתרחק מעבירות ולהתקרב למצוות. האדם צריך לתפוס את עצמו בידיים ולנקוט בפעולה, כי אם תישאר פסיבי, לא תגיע למצוות, אבל העבירות ישיגו אותך. ולכן אומר בן עזאי, הוי רץ למצווה קלה ובורח מן העבירה. כלומר, אם אתה תשב בחיבוק ידיים ורק תמתין לכך שהמצוות יתגלגלו לפתחך, זה לא יקרה, או שזה יקרה לעתים נדירות. ולעומת זאת, אם תחשוב שבכך שאתה לא מבצע את העבירה, אתה מוגן, אתה טועה. מכיוון שהמצווה לעתים בורחת ממך, ואילו העבירה רודפת אחריך. ולכן גם אתה חייב לנקוט פעולה, בתחבולות תעשה לך מלחמה. אתה צריך לרוץ באופן אקטיבי אחרי המצוות, ולברוח בצורה אקטיבית מן העבירה. אחרת, העבירה תשיג אותך. חכמי המוסר נותנים גם פירוש נוסף ומאוד מעניין למשנה הזו. לעתים קרובות, כאשר האדם מבקש לקיים מעשה חיובי, מצווה, מגיע יצר הרע ומתחיל לתת לאדם סיבות לא לבצע את המצווה עכשיו. לטעת בו תחושה של דחיינות. זה לא הזמן המתאים, אחר כך יהיה יותר מוצלח, אתה עייף עכשיו, אתה לא מרוכז מספיק, זה לא מתאים הזמן. ולהפך, כאשר האדם מבקש לעבור עבירה, פה פתאום היצר הרע מסית אותו להזדרז ולמהר ולהשקיע את כל כוחותיו, את כל המרץ שלו, לבצע את העבירה בזריזות. ולכן האדם צריך להפוך את הסדר. כלומר, כאשר מדובר במצווה, הוא צריך לרוץ, לא לתת את אוזנו לשום תירוץ, לשום דחייה, לשום דחיינות. ולהפך, כשמדובר בעבירה, זה הזמן פתאום להתעטף בעצלות, זה לא הזמן המתאים, זה לא התקופה הרצויה. כלומר, את מידת העצלות יש להפגין כלפי העבירה, ואילו את מידת הזריזות יש להפגין ביחס למצווה. ועל כך מתכוונים דברינו כשאנחנו אומרים בתפילה, והסר שטן מלפנינו ומאחרינו. כלומר, השטן פועל בשני כיוונים. מלפנינו הוא פועל, בכך שהוא מציב מכשולים ועיכובים שמונעים מן האדם להגיע למצווה. ומאידך גיסא, השטן נמצא גם כן מאחורינו, כאשר הוא דוחף אותנו ומזרז אותנו וממהר אותנו להגיע למצב שבו אנחנו עוברים עבירה. ולכן ועשר שטן מלפנינו וגם מאחורינו. גם את היצר, גם את השטן שמעכב אותנו מהגעה למצווה, גם את השטן שמעודד אותנו לעבור עבירה. לכן צריך לרוץ למצווה ולברוח מן העבירה. יש כאן עוד נקודה נוספת. התרבות שלנו מאוד מעריכה התמודדות, מאבק. אל תברח מבעיות, תתמודד איתם. תישיר מבט אל הבעיה, תיאבק איתה עד שתבוא לפתרונה. מלמדים אותנו כאן חכמים, שגם אם העצה הזו, אם הגישה הזו, היא נכונה בהרבה מאוד תחומים בחיים, בתחום הרוחני היא לא מתאימה. בתחום הרוחני אנחנו לא מחפשים גיבורים. האדם לא צריך להתבייש, הוא צריך לברוח מן העבירה. אם יש לך יכולת למנוע, להימנע מהתמודדות, להימנע מאימות, אל תחפש לעצמך צרות, אל תהיה גיבור, תברח. אין בזה שום בושה, אין בזה שום אות קלון. כאשר מדובר בנושא רוחני, תילחם
רק כאשר אין לך ברירה. אם אין לך לאן לברוח, אם אתה לא יכול להתחמק, אז תיאבק ואז תלחם. אבל כל עוד שפתוחה בפניך אופציה של מילות, עליך להעדיף את האפשרות הזאת. יש כאן עוד נקודה נוספת. כתוב, אבי רץ למצווה ובורח מן העבירה. כאשר מתרחקים מדבר מסוים, יש בלשון הקודש שני מילים, שני פעלים שבהם ניתן להשתמש. אפשר לברוח ואפשר להימלט. בשני המקרים מדובר בהתרחקות מהמקום שבו אתה לא רוצה להימצא. אבל יש הבדל בין לברוח לבין להימלט. כשאתה נמלט, המטרה שלך היא לא להיות כאן. לא משנה לך כרגע איפה כן תהיה. העיקר לא תהיה כאן. כאן יש סכנה, כאן יש אויב, כאן יש שריפה. אתה חייב להימלט כדי להינצל מן הסכנה. לברוח, יש לזה משמעות אחרת. לברוח, המטרה היא לצאת מכאן על מנת להגיע לשם. כלומר, כשאדם נמלט, אין לו יעד ברור לאן הוא הולך. אבל כשהוא בורח, הוא יודע לאן הוא רוצה להגיע. למשל, אם יש רוצח בשוגג שהוא עלול להיפגע על ידי גואל אדם, הוא לא סתם נמלט, הוא בורח, כי יש לו כתובת מוגדרת. הוא בורח לכיוון עיר המקלט, ששם הוא יהיה מוגן מפני גואל אדם. המשנה נוקטת בכוונה בביטוי, הוא בורח מן העבירה. כלומר, אתה לא סתם נמלט מן העבירה, אתה בורח מן העבירה, יש לך כתובת מוגדרת, יש לך יעד. ומהו היעד? בית המדרש. בית המדרש מהווה מקום מפלט ומקום מקלט בפני העבירה. היצר הרע, כשאתה גורר אותו לתוך בית המדרש, כשאתה מושך אותו פנימה, הוא מתבטל, הוא נימוח כמו אבן מתחת למים, או כמו אש מתחת למים. הוא מתרסק, הוא מתפוצץ, הוא לא מסוגל לעמוד מול כוח התורה. ולכן, אל תברח מן העבירה באופן סתמי, כי איפה שתברח, אם אתה רק תמלט, אם רק תתרחק מן העבירה, העבירה תרדוף אחריך, זה כמו טיל מתביית, כמה שהמטוס מנסה להתחמק, הטיל רודף אחריו. אבל אם אתה בורח מתוך מטרה להגיע לבית המדרש, שם יצר הרע יושמד. תגרור אותו לתוך בית המדרש, ושם הוא יהרס ולא יוכל להמשיך לפעול. בן עזאי מדגיש כאן שצריך לרוץ למצווה קלה. זה קצת מפתיע, כי לכאורה היה בן עזאי צריך לעסוק בשאלות הגדולות של החיים, לא במצווה קלה, בדברים העיקריים, איזה מין חיים אתה חי, איזה מין מסלול אתה הולך, מה עם היעדים ארוכי הטווח שלך? איפה אתה רוצה להימצא בעוד 5 שנים, בעוד 10 שנים, בעוד 20 שנה? אלו הם לכאורה השאלות הרציניות של החיים. אבל בן עזאי לא מדבר על השאלות האלה. הוא מדבר איתך עכשיו על מצווה קלה. תרוץ גם למצווה קלה. מדוע? מהי החשיבות שיש למצווה קלה? התשובה היא שהתבניות של חיינו נוצרות מהדברים הקטנים שאנחנו עושים. זה יפה מאוד שאתה חושב על המהלכים הגדולים ועל העתיד ועל איפה שתהיה בעוד כך וכך שנים. אבל הדרך באורך של 1,000 מילין מתחילה בצעד אחד. אחד הפילוסופים היווניים פעם התבטא ואמר שההתחלה היא מחצית הפעולה. זאת אומרת, אם התחלת, כבר עשית חצי מן העבודה. מעכשיו והלאה זה כבר החצי השני. יכול להיות שהחצי הזה, החצי השני משך שנה, שנתיים, 10 שנים. אבל החלק המשמעותי זה ההתחלה. הפעולות הקטנות שאתה עושה, הן יוצרות את התבנית של חייך. הפעולה שאתה הולך לעשות עכשיו, בעוד 5 דקות, בעוד 10 דקות. אל תחשוב מה אתה עתיד לעשות ומה התוכניות הגרנדיוזיות. תחשוב על הדבר הקטן שאתה הולך לעשות עכשיו, כי הדבר הקטן הוא בסופו של דבר מה שמכתיב את מסלול חייך. היצר רע, כך אומרים חז"ל, הוא בהתחלה כמו קורי עכביש. קורי עכביש הם דברים מאוד מאוד דקים. קל מאוד לקרוע את קורי עכביש. תנועת יד אחת ואתה משתחרר. בהתחלה הפעולה הקטנה הזו היא פעולה קלה. היא לא יוצרת עדיין תבנית מקובעת. אבל אם תתמיד בה עוד ועוד ועוד, בהדרגה אותם קורי עכביש יהפכו להיות חבלים עבים שבהם משתמשים העגלונים לקשור את הסוס לעגלה. חבלים מאוד מאוד חזקים, מאוד עבים, שקשה מאוד לנתק אותם, קשה מאוד לקרוע אותם. התבניות הגדולות של החיים שלנו הם לא משהו שבא יש מאין. זה לא נוצר מתוך איזו יצירה מופלאה. הם תוצר של כל הפעולות הקטנות שעשינו. כל אותם קורי עכביש קטנים מתלכדים ומצטרפים עד שהם יוצרים את החבלים האהבים שקושרים אותנו וכובלים אותנו. ולכן, אומר בן עזאי, אל תמעיט בערך המעשים הקטנים. אל תזלזל במצווה הקלה וגם לא מן העבירה הקלה.
למרות שהדברים הם קלים בפני עצמם, אבל אלו הם התבניות של חיינו. מהמצווה הקלה או מהעבירה הקלה, קל להשתחרר. אבל כשזה הופך להיות תבנית, אתה שוקע בזה, אתה ננעל בתוך זה. אז אם יצרת תבנית חיובית של מצוות, מה טוב? אם יצרת תבנית של עבירות, אתה בבעיה. ולכן תשים לב שמעבר למשמעות הספציפית של המצווה האינדיבידואלית הזו, יש לזה גם כן משמעות אחרת נוספת. כי דרך המהלכים של מצוות ועבירות, אתה קובע גם כן את התמונה הרחבה יותר של חייך. מסע של 1,000 קילומטרים מתחיל בצעד אחד, והצעד הזה הוא הצעד שאתה עושה עכשיו, הרגע הזה. ולכן שים לב למה שאתה עושה עכשיו, ותרוץ לקיים את המצווה בהזדמנות הראשונה שאתה יכול לקיים אותה. האם המצוות והעבירות פזורות בצורה אקראית בחיים? האם כל מהלך וכל מסלול יזמנו לפניי את אותה הכמות של מצוות ועבירות? התשובה היא לא. ישנם אפיקי פעולה, ישנם תחומים שבהם ככל שאתה מתקדם בתחום הזה, מזדמנות בפניך יותר ויותר מצוות. אתה בעצם נכנס לאזור שבו מבחינת המצוות אתה נכנס לאזור צפוף. וכנגד זה, יש גם כן תחומים שככל שאתה נכנס ומעמיק לחדור בתוכם, בדרכים הללו, שם אתה פוגש עבירות בהסתברות גבוהה יותר. זאת אומרת, המצוות והעבירות לא מפוזרות בצורה אחידה בכל תחומי החיים. ישנם אזורים מסוימים ששם יש הסתברות סטטיסטית גבוהה יותר למצוא מצוות. ישנם אזורים שבהם ההסתברות הסטטיסטית הגבוהה יותר היא למצוא עבירות. ולכן אומר דוד המלך בתהילים, דרך מצוותיך ארוץ. כלומר, אני לא סתם רץ בצורה אקראית לכל כיוון, ואני גם לא מחפש מצוות בצורה אקראית. אני רץ לדרך מצוותיך. יש דרך שמקרבת את האדם ומקדמת אותו לכיוון של עוד ועוד מצוות, וכן להפך. אז האדם צריך לבחור את מסלול חייו, לבחור באותם מסלולי חיים שמזמנים אותו למגע גובר והולך עם מצוות. יש כאן עוד נקודה חשובה מאוד שהמשנה מלמד אותנו. הווי רץ למצווה, אל תהיה דחיין. אחת התופעות הנפשיות הנפוצות ביותר בימינו, ואני מתאר לעצמי גם בעבר, היא תופעת הדחיינות. האדם אוהב לדחות דברים. אנשים אוהבים לחיות כאנשי המחר. כלומר, הכל קורה, אבל מחר. ומה שיפה אצל המחר, שלכל מחר יש את המחר שלו. אז אתה תמיד יכול לדחות דברים. אתה תמיד יכול לומר, אני אעשה את זה בהזדמנות אחרת, בשבוע הבא, אחרי החגים, אחרי שאני אסיים פה, אחרי שיקרה לי כך. יש תכונה אנושית של דחיינות. האדם לא רוצה להיכנס, בפרט אם מדובר בדבר שמצריך מאמץ או תרחה או מאמץ פיזי או מאמץ נפשי גם כן. האדם משתדל לדחות את הדברים עד לרגע האחרון. בכל התחומים, ממחקרים שנעשו, מתברר שאחוז גבוה מאוד של סטודנטים מתחיל ללמוד למבחן רק בלילה שקודם לכן. ולא בגלל שאין להם זמן לפני כן, אלא כי תכונת הדחיינות גורמת לנו לדחוף את הדברים עד לרגע האחרון, ואז גם כשאנחנו עושים את הדברים זה מתוך לחץ ולא תמיד אנחנו מספיקים. באה המשנה ואומרת, אל תהיה דחיין, הווי רץ למצווה. אם יש לך הזדמנות, אם שמעת על מצב לקיים מצווה, אל תאמר בעוד שבוע, אל תאמר בעוד יום, גם אל תאמר בעוד שעה. תהיה אדם מעשי, אל תהיה איש המחר. תעשה את הדברים באופן מיידי. יש כאן הערה מאוד יפה בעניין הזה. הפסוק אומר, עת לעשות להשם, הפרו תורתך. כלומר, במצבים מסוימים, כאשר הדבר הוא נחוץ, עת לעשות להשם, אז ניתן אפילו להפר את התורה בתנאים, במגבלות, כפי שקובעים חכמי ישראל. אבל על דרך הדרוש ניתן לומר כאן עוד דבר. עת לעשות להשם, הפרו תורתך. לעתים כשבאים לאדם ואומרים לו, בוא תקיים מצווה, בוא תתרום כסף לצדקה, בוא תצטרף לשיעור תורה, מה הוא אומר? עת לעשות להשם. יש זמנים מיוחדים לעשות להשם. כלומר, לא עכשיו, לא הרגע, יש לזה עת. תדבר איתי על זה בשבוע הבא, בעוד חודש, אני אתחיל לבוא לשיעור. אנשים נוטים לדחות את הדברים ולומר, עת לעשות להשם. ממשיך הפסוק ואומר, זה הפרו תורתך. כשאדם מתחיל בגישה הזו, זה כבר מביא לביטול התורה. כי הדחיינות מולידה דחיינות נוספת, ותמיד מזדמנים לאדם כל מיני הפרעות, כל מיני עיכובים, זה לא הזמן המתאים, זה כן הזמן המתאים, ואדם בצורה כזו יכול לבזבז שנים של חיים, כשהוא לא מספיק לבצע את הדבר שהוא רוצה לעשות. כלומר, הדחיינות יכולה להרוס את הכוונות הטובות ביותר של האדם. ולכן לא מספיק שלך תוכניות טובות. אתה צריך להיאבק בצורה אקטיבית במידת הדחיינות. יש לך תוכנית טובה, תעשה את זה עכשיו. אחד הפסיכולוגים הציע גם רעיון מעשי איך להתמודד עם תופעת הדחיינות. מסתבר
שהקושי העיקרי בתופעת הדחיינות זה תמיד ההתחלה. אחרי שאתה כבר נכנס לתוך מהלך העניינים, התחלת את הפעולה, אתה לא תעצור באמצע. אתה כבר בשבונג של העשייה, אתה כבר באמצע לעשות את מה שאתה צריך לעשות. הקושי הוא בדרך כלל להתניע, להפעיל את המנוע, להדליק אותו בהתחלה. ושם אנשים דוחים ודוחים ודוחים ומורחים המון המון זמן. אבל בדרך כלל אנחנו דוחים דברים רק כשאנחנו מרגישים שיש לנו את הלוקסוס הזה לדחות. אם אדם למשל מתכנן לטוס לחוץ לארץ, רק הוא אמר לעצמו, אני אשים את הראש וינוח קצת. והנה לפתע מצלצל השעון המעורר, הוא פוקח את עיניו ומגלה לחרדתו שיש לו 5 דקות לתפוס את האוטובוס האחרון שיקח אותו לשדה התעופה, אחרת הוא יפסיד את האוטובוס, הוא יפסיד את המטוס והוא יאחר את הטיסה שלו. במידה כזו, האדם לא דוחה. אין לו את היכולת לדחות, אין לו למתי לדחות, יש לו 5 דקות. הוא מזנק ממקומו כמו ארי, מתלבש במהירות הבזק, חוטף את המזוודה שלו, שוטף את הפנים, והרס לתפוס את האוטובוס. כשאתה יודע שיש לך 5 דקות לטיסה, אתה לא דוחה. אין לך כבר לאן לדחות. החוכמה היא שתרגיש כלפי כל פרויקט, כל פעולה שאתה עושה, שאתה נמצא 5 דקות לפני הטיסה. ולכן, הטכניקה הזו קרויה 5 דקות לטיסה. אתה למשל צריך לכתוב. ואתה דוחה, כי לא נוח לך ולא נעים לך ואין לך כוח ואין לך ריכוז ויש לך 1001 תירוצים. תדמיין, תכניס את עצמך לתוך העמוד הנפשי הזה, המצב הנפשי של 5 דקות לטיסה. יש לך דדליין, עוד 5 דקות מתקשרים אליך, שואלים אותך האם זה מוכן, האם זה לא מוכן, אתה חייב להיכנס לעניינים. כעבור 5 דקות הלחץ הזה ייגמר, אבל אתה כבר התגברת על הדחיינות, אתה כבר בתוך העניין. זה דבר גם בשיעור תורה. אדם אומר לעצמו, טוב, זה לא הזמן המתאים, נתחיל את זה אחר כך, נעשה זמן אחר. 5 דקות לטיסה, אין לאן לדחות. אתה הרגע חייב להגיע לשיעור הזה, לא יעזור שום דבר. תטוס, תמהר, תזדרז, תלחיץ את עצמך, תגיע לשיעור. כבר נמצאת בתוך השיעור, פה כבר הדחיינות לא תתפוס אותך. אתה כבר בשיעור, אתה כבר בעניינים, כבר קבעת גם תבנית מסוימת, ופה גם עוד נקודה נוספת חשובה מאוד. החיים של רוב בני האדם הם בסופו של דבר נקבעים על פי תבניות. אנחנו לא מחדשים כל יום, אנחנו לא מחדשים כל הזמן, אנחנו חיים על פי הרגלים, והרגל הופך להיות טבע שני. וצריך לדעת שהכוח של ההרגל הוא כוח אדיר, הוא אחד הנכסים החזקים ביותר שיש לנו כבני אדם. כי מצד אחד, ההרגל יכול כמובן להכניס אותנו לשגרת חיים לא מוצלחת. אבל מאידך גיסא, אם ההרגלים שלנו הם הרגלים חיוביים, אז חסכנו לעצמנו המון המון אנרגיה, כי במקום להיאבק על כל דבר בפני עצמו, ברגע שהוא חלק מן ההרגל, אז הוא בא לנו באופן טבעי, באופן ספונטני. כמובן שגם הרגל צריך לתחזק וצריך לשמר, אבל זה כבר הרבה יותר קל. ולכן חלק גדול מן המאמץ הרוחני שנדרש האדם אליו, הוא לא כל כך קיום המצוות הפרטניות, כמו יצירת הרגל של מצוות. ברגע שיש לך דפוס חיים קבוע של תפילה, של לימוד, של שיעור בשעה קבועה, עם אנשים קבועים במקום קבוע, החיים שלך נכנסים למתכונת שהיא יותר רוחנית. אחד השאלות ששואלים את האדם כשמגיע לעולם האמת, האם קבעת עיתים לתורה? שואלים מפרשים, ללמוד תורה זה חשוב מאוד, אבל למה חשוב לקבוע עיתים לתורה? למה הקביעות היא משמעותית? תלמד תורה, מתי שיזדמן לך, תפתח ספר, תעיין, אני מכיר נהג מונית, יהודי ירי שמיים, שתמיד מחזיק אצלו גמרא שוטנשטיין. כאשר יש לו זמן פנוי בין לקוח ללקוח, במקום להעביר את זמנו בבטלה, בהקשבה לתוכניות רדיו וכיוצא באלה, הוא פותח את הספר, לומד עוד כמה שורות, מספיק, והוא מתקדם בצורה כזו. אז מה רע בלימוד, מה חסר בלימוד תורה שכזה? למה אנחנו לא מסתפקים בלימוד ספורדי, אקראי, מזדמן, אלא דורשים מן האדם תקבע עיתים לתורה? התשובה היא, כאשר יש קביעות, יש אפקט הרבה יותר חזק. כאשר אתה קבוע, כאשר אתה יודע שכל שעה נתונה, אם זה פעם בשבוע, אם זה פעם ביום, אם זה כמה פעמים ביום, יש לך זמן שהוא נעול וסגור ללימוד התורה, עם קבוצה קבועה, ורצוי גם במקום קבוע, אז זה חלק מהמסלול שלך. זה חלק מהעניין של לרוץ למצווה, ליצור מציאות שבו שגרת החיים שלך, בלי שום מאמץ מיוחד מצדך, שגרה שלך מוליכה אותך לתוך מצוות. אז אתה מגיע לשיעור ממילא, כי יש לך שיעור קבוע, ובדיוק יש לך את המשבצת הזאת שהיא פנויה ממילא בתוך לוח היום, ואתה דאגת לא לקבוע על המשבצת הזו שום דבר אחר. יש לך את החברים הקבועים שמצפים לראות אותך, יש לך את המקום הקבוע שלו התרגלת. ככל שאדם יוצר לעצמו הרגלים של מצוות, חייו יקבלו נופך רוחני, והוא יזרום לתוך המהלך של ריצה אחר מצוות. ויש עוד נקודה אחת אחרונה. הווי רץ למצווה קלה ובורח מן העבירה.
לעתים קורה שהיצר הרע עוטף את העבירות במעטפת של מצוות. לא סתם יש את הביטוי המפורסם שהדרך לגיהנום רצופה בכוונות טובות. כאילו מתכוון לטוב, כאילו הוא חושב שהוא מועיל במשהו, אבל בפועל הוא הולך ומתקרב לגיהנום. ולכן גם בעניין של המצוות והעבירות נדרש האדם לשיקול הדעת, לשים לב, לא להתבלבל, להיות מסוגל לעשות הבחנה מאוד מאוד ברורה מה בעצם קורה לי. האם אני באמת עושה פה מצווה, או שמא המצווה הזו רק מקדמת אותי לכיוון של העבירה, ואז אני צריך להיזהר. לעתים הדרך של היצר לתפוס את האדם זה לשכנע אותו שבעצם העבירה היא מצווה. או סוג של מצווה שבעצם תוליך אותו בסופו של דבר לעבירה. הוא ירוויח את המצווה אמנם, אבל המחיר יהיה הרבה יותר כבד בהמשך מבחינת העבירות. ולכן האדם נדרש להפגין שיקול הדעת ולשים לב להבדיל היטב בין המצווה, בין העבירה, לאן כל אחד מהדברים האלה מוליך אותו. ומה היה המסקנה של המשנה? שכר מצווה מצווה הוא שכר עבירה עבירה. הגאון הצדיק רבי חיים מוולוז'ין בספרו נפש החיים מסביר, שמצוות ועבירות יוצרות מציאות רוחנית עכשווית. זה לא שהיום אתה מקיים את המצווה, ואז לעתיד לבוא בעולם הבא אתה מקבל שכר. או שהיום אתה עושה את העבירה, ולעתיד לבוא יש לך עונש של גיהנום. אומר רבי חיים מוולוז'ין, לא. המציאות הרוחנית של המצוות והעבירות נקבעת בהווה, אלא שאדם בחושים הגשמיים שלו לא מודע לכך באופן מיידי, אבל אחרי שהוא מסתלק מן העולם, והחושים שלו הופכים להיות רוחניים יותר, אז הוא בעצם נעשה מודע למציאות שסובבת אותו. הווה אומר, אדם שמקיים מצוות, הוא כבר נמצא בגן עדן עכשיו. אולי הוא לא מרגיש את זה, אבל הוא אפוף בגן עדן. ומאידך גיסא, האדם שעובר עבירות, הגיהנום מקיף אותו כבר עכשיו. לכן, למשל, כתוב על יעקב אבינו, שכאשר הוא נכנס להתברך אצל יצחק, מיד יצחק אמר, ראה בני, ריח בני כריח השדה. הוא הרגיש את ריח גן עדן. למה? כי באמת יעקב שרוי בגן עדן. ואילו כאשר עשיו נכנס, מיד מריחים את הגיהנום. כי הגיהנום עופף את עשיו בהווה. אמנם עשיו עוד לא מרגיש את זה, הוא עדיין גשמי. אבל האווירה הזו כבר עופפת אותו. וכאשר האדם אפוף באווירה של גיהנום, הוא מושך אליו עבירות. כמו זבובים שנמשכים אחר פיסת בשר עקוב. וכן גם להפך. כשאדם אפוף בגן עדן, הגן עדן הזה מושך אליו מצוות. שכר מצווה, מצווה, שכר עבירה, עבירה. צריך לדעת את המשמעות מרחיקת הלכת. אל תסתכל אף פעם על המצווה בתור משהו אינדיבידואלי, בתור משהו בודד. תבין שהמצווה הזו תיצור את התבנית של חייך, את ההרגלים שלך, את שגרת היום שלך. והמצווה הזו, ככל שתהיה קלה ביניך, היא עתידה להחליט ולקבוע מה יהיה הדבר הבא שבו תתקל. האם תתקל במצווה נוספת, או חס ושלום תתקל בעבירה. וההגה תלוי בידיים שלך. רוץ אחרי המצוות, ברח מן העבירות, כי מצווה רודפת מצווה, ועבירה רודפת עבירה. תודה רבה לכם. עד כאן שיעור אודות משנה ב' בפרק ד' של פרקי אבות, על הריצה אחר מצוות והבריחה מן העבירות. תודה רבה לכם וכל טוב.